טוב חברים, יש לנו כאן חזה אבז מדהים ושוק אבז שיוצאנו מהמשנה, ונעשה אותה בשיטת רוורסיר, צליעה של טמפרטורה נמוכה כמו שעשינו במשנה, ולאחר מכן בסיזל זון. אז איך אנחנו ניגשים לחזה אבז? ראשית אנחנו עושים פנסים שתי וערב, אל תתביישו. מה שאנחנו מקבלים זה קוביות יפות של שומן שאותם נשים על הגריל. לוקחים את החזה אבז, מתחילים איתו בצד של השומן. אנחנו מניחים את הצד של השומן קודם כל על הגריל. אנחנו לא רוצים לצלוט את הבשר והצד של השומן יהיה חי. לאחר 3-4 דקות שהשומן מתקרמל, נהפוך אותו לצד. 2 דקות בדיוק, לא יותר, וזה הכל. קוביות מדהימות, נעביר אותם לסיזל זון. גם את השוק אבז אפשר לעשות מרינדה של תפוזים. כמו שאמרתי, דבר כזה חייבים לצלם ולתעד. ונשמור על החום במדף העליון. זו המידה שאנחנו רוצים לקבל, מידה מדיום לבשר עצמו, שהשומן יישרף. מדיום, מושלם. ועכשיו, לשוק אבז, המפנק שלנו. איך אוכלים אותו?